שהילד מקבל מענה רגשי וחברתי, הנפש תוביל אותו להישגים. אני פזית גולן, מחנכת כיתה ו' מלמדת מתמטיקה. מלך ומלכת השיעור זה תוכנית לעידוד מוטיבציה ללמידה בכיתה. זה ראשי תיבות של משמעת למידה, כבוד הדדי. הרעיון התחיל מצורך של הצוות החינוכי לתת משוב מיידי להתנהגות נאותה בשיעור, לתשובה מיטבית. כל זה מעצים את הילד ונותן לו תחושה של ביטחון שהוא שייך ומאמינים בו. כל כיתה הכינה פלקט שנקרא מלך מלכת השיעור. הילדים יזמו איך ייראה הפלקט כדי שלהם להרגיש תחושה של שייכות, שכל ילד יש מקום מיועד לו עם השם שלו. בכל סוף שיעור, המורה מציין שלושה תלמידים שהוא חושב שהם ראויים לקבל מדבקה, הוא מדביק להם מדבקה על הפלקט. צבירת הנקודות מקנה להם צ'ופרים והפתעות בעתיד. לדוגמה, 10 מדבקות שהם צוברים, הם מקבלים הערה, מילה טובה ביומן. התוכנית לא מעודדת תחרות בין הילדים. התוכנית היא פשוט מעודדת ונותנת מוטיבציה אישית, שהוא מקבל משוב מיידי לזה. טוב, היום אנחנו נחקור את משפחת הפירמידות. אני בודקת שאתם עובדים בשיתוף פעולה, ואני אחלק מדבקות של מלך ומלכת השיעור לאורך הפעילות. אני יודעת שיבואו עכשיו מורים ויגידו, פרויקט כזה מעצים יותר את המצוינים ומחליש יותר את המאתגרים והחלשים. אז זה ממש לא נכון. וזה עוד יותר מעודד אותם לשיעור הבא. להרים יד, לנסות, לא לפחד. כמה צלעות יש לבסיס? 1, 2, 3, 4. אפשר לרדת מהשולחן, לשבת יפה. איזה שיח יפה. כל הכבוד, סן, שבאת וישבת. אני שוקלת לתת לך מלך השיעור. אני רוצה שיתוף בשיח, חברים, שיתוף בשיח. כשאני רואה תלמיד שמתנהג לא יפה, ואני מעירה לו על כך, והוא שיפר את ההתנהגות שלו בעקבות זה, חשוב לי לתת לו משוב מיידי על שיפור ההתנהגות שלו, להמשיך את ההתנהגות המיטבית שלו בשיעור. מישהו רוצה לשתף? הנה, מיכאל, כל הכבוד. מספר צלעות שיש בצורת הבסיס, כפול 2. כל הכבוד, מיכאל. אתה רוצה לקחת מדבקה ולשים לך במלך השיעור? ענה התשובה מיטבית, תשתמש בשפה מתמטית. כל הכבוד, אליאל. זאת המדבקה העשירית, אני צריכה עכשיו לתת לך מילה טובה ביומן. אני גאה בך, כל הכבוד. יש עוד ילד וילדה שיש לנו כבר, יש לו 10 מדבקות פה? יש עכשיו 10. ומי נתן לך את העשירי? זוהר. זוהר צריכה לתת לך ביומן מילה טובה, כל הכבוד. חשוב לנו שכל הצוות החינוכי יהיה מעורב בעשייה. אם המורה נתן את המדבקה העשירית, אותו מורה מקצועי הוא זה שכותב את המילה הטובה ביומן. מבחינתנו, מורה מקצועי הוא גם מחנך. בוא, סן. כל ילד רוצה לקבל מענה ומשוב לתהליך הלמידה שלו, בכיתות הבוגרות גם, ואני כמורה רוצה להעצים אותם. הילדים מאוד מתרגשים, הם מחכים לזה. לי זה עוזר, ואני מאמינה שזה יכול לסייע גם לכם. רק תעבירו את זה הלאה.